שלום לכולן ולכולם. שמי דוקטור נאוה לויט בן-נון, אני מנהלת את מרכז סגול למוח ותודעה במרכז הבינתחומי בהרצליה. יחד איתי נמצאים כאן עמוס אביסר, מנהל תוכנית בית ספר סגול, ותמר חביב, מנהלת פיתוח פדגוגיה ואסטרטגיה בתוכנית. חוץ מהעשייה המחקרית והחינוכית שלנו, אנחנו שלפתנו גם מאוד מתעניינים באופן אישי בגלישת גלים, אבל לא גלישת גלים בים, אלא גלישה של גלי החיים, ותכף אני אסביר על זה יותר. יותר ויותר אנחנו שומעים כמה חשוב שבתי ספר יהיו מרחב שמטפח לא רק ידע ומיומנויות למידה, אלא גם תשתיות רגשיות וחברתיות שמובילות לרווחה נפשית, לשלומות. ובאמת נגיף הקורונה שהביא איתו לכל כך הרבה שינויים בכל מה שקורה מסביבנו, ולכל כך הרבה דרישות מאיתנו בעצם להתמודד עם השינויים האלה ועם דברים שאנחנו לא כל כך היינו רוצים שבכך שיקרו, בעצם אולי הרבה מגיעי ודאות, כן, אנחנו פתאום צריכים להתעורר, אנחנו מרגישים שיש הרבה יותר התעוררות גם במערכת החינוך, לחשיבות של ללמד מורים ותלמידים, באמת, להתמודד עם מצבי חיים משתנים. כמו שג'ון קבט-זין, שהוא בעצם נחשב למי שהביא את מהפכת המיינדפולנס למערב, אמר, אי אפשר לעצור את הגלים, אבל אפשר ללמוד לגלוש. ואנחנו באמת מבינים היום שבמקרים רבים, רווחה נפשית היא תוצאה של היכולת שלנו לגלוש את הגלים של החיים. רווחה נפשית במידה מהותית תלויה במפגש שלנו, אפשר להגיד, אולי אפילו החיכוך שלנו, עם מה שקורה סביבנו ובתוכנו. ולכן האיכויות כמו נוכחות קשובה או מיינדפולנס, גמישות פסיכולוגית, כן, מקבלים יותר ויותר את הבמה בהקשר של העשייה החינוכית, החשיבות של להקנות את האיכויות האלה בתוך מערכת החינוך. במרכז סגול למוח ותודעה אנחנו חוקרים איך נוכחות קשובה, גמישות, אמפתיה, מסייעים לבריאות נפשית, ואת התובנות האלה שלנו ושל אנשים אחרים אנחנו באמת מנסים להביא לחברה הישראלית דרך הכשרות מורים שאנחנו עושים, הכשרות למיינדפולנס, וגם דרך פיתוח תוכניות חינוכיות. ולכן הקמנו תוכנית בית ספר סגול, שזו תוכנית תלת שנתית, שבה אנחנו בעצם מנסים לסייע לבתי ספר להטמיע איכויות של מיינדפולנס ותשתיות רגשיות וחברתיות, ממש בתוך ה-DNA של בית הספר. המטרה של המפגש היום זה בעצם לחלוק כמה תובנות וגם אתגרים בתוכנית, שבעצם מתבססת על גישת בית ספר שלם, וגם לתת דוגמאות לאפשרויות בעשייה. אבל אולי נתחיל קודם כל מלהגדיר מה זה מיינדפולנס. אולי עמוס, תתחיל אתה בככה הגדרה של מיינדפולנס, כמו שאנחנו בדרך כלל מציגים את זה לבתי הספר ולמורים. היי, שלום לכולם, כיף להיות פה. מיינדפולנס, איך מגדירים מיינדפולנס באופן כללי וספציפית בתוך השתלמות מורים שלנו? מיינדפולנס זה בעצם מצב תודעתי, שבו הקשב מופנה למה שקורה ברגע הזה, בגישה שהיא סקרנית, שהיא פתוחה, שהיא כלילה, מעובררת, שהיא בלתי שיפוטית. אנחנו בעצם מטפחים במיינדפולנס, בתרגול של מיינדפולנס, אנחנו מטפחים שתי איכויות. איכות אחת של מודעות, אני מטפח מודעות למה שקורה ברגע הזה, שזה דבר שהוא לא טריוויאלי, בשביל התודעה שלנו שהרבה פעמים הולכת, למחשבות על העבר ועל העתיד ומתכנת, שזה דבר טוב בפני עצמו, אבל קשה לנו הרבה פעמים לעגן את תשומת הלב ואת הקשב בהווה. וגם אני מטפח גישה שהיא מקבלת ומכילה ולא שיפוטית כלפי כל מה שעולה בתודעה של הרגע הזה. מה זה מאפשר להיות מודע למה שקורה ולהיות בגישה מקבלת כלפי זה? זה בעצם מאפשר לנו לבחור בחירות יותר טובות לגבי ההווה שלנו. אם הרבה פעמים אני נמצא על איזה טייס אוטומטי, ואני בעצם פועל, או אפילו מרגיש ברמה, בחוויה הפנימית שלי, דברים, בגלל שאני ככה אני רגיל. כל פעם שאני מגיע לאיזה מקום, אז אני מפחד. כל פעם שאני פוגש איזה מישהו, אז אני כועס, כן? שזה אוטומטים שמנהלים אותי, אז כשאני נמצא במצב של מיינדפולנס, אני יכול לבחון את זה מחדש, בעצם לרווח קצת את המרחק בין הגירוי, במה שמפעיל אותי, לתגובה האוטומטית שלי כלפיו, ובאופן הזה נפתח לי איזה מרחב בחירה. ואני יכול בעצם לבחור בצורה יותר מכוונת, יותר מודעת את ההתנהלות שלי בעולם, להיות יותר קרוב לערכים שלי, יותר קרוב לאדם שהייתי רוצה להתנהל בעולם.
זה ממש בכמה מילים, מה זה מיינדפולנס ואיך אנחנו מסבירים את זה, וגם איך זה יכול לתרום לנו, כאנשים בעולם וגם כאנשי חינוך. בחינוך אנחנו עושים הרבה בדיוק את זה, אנחנו בעצם לוקחים את התודעה שלנו, של תלמידים, והופכים אותה למשהו שהוא יותר קשוב, יותר מודע, ולכן יכול לעשות בחירות יותר טובות לעצמו ולאחרים. מעולה, אוקיי, ואני ככה אתן את הפן היותר מחקרי, כי באמת בעולם של המחקר יש כבר די הרבה עדויות שמיינדפולנס יכול לתמוך באמת ברווחה נפשית ושלומות, ואנחנו גם מתחילים להבין את המנגנונים שדרכם זה עובד. כשאנחנו למשל מטפחים נוכחות חשובה, אנחנו בעצם מטפחים מספר רשתות מוחיות חשובות, למשל, אנחנו מטפחים את מערכות הקשב, את רשתות הקשב שלנו. אנחנו יודעים שמערכות הקשב בעצם קובעות איזה מידע מגיע לנו ואיזה לא, למה אנחנו נותנים עדיפות ומה אנחנו מזניחים. לכן זה לא מפתיע שכשאנחנו, כדי שנוכל באמת לגלוש את גלי החיים כמו שצריך, אנחנו צריכים מיומנויות די רציניות לבחור איזה מידע תומך בנו, ואיך אנחנו יכולים להשתמש במידע הזה בשביל לגלוש באופן מיטבי יותר. מיינדפולנס גם מאפשר לנו לטפח מערכות שליטה ובקרה במוח, מערכות הפריפרונטליות האקזקיוטיביות, שהן בעצם מערכות שתומכות בביסות של רגשות, בביסות עצמי. מיינדפולנס גם מאפשר לנו לתמוך במערכות שקשורות להיות, ליכולת שלנו להיות מודעים למידע שמגיע מהגוף. היום אנחנו יודעים בחקר המוח שהמידע שמגיע מהגוף הוא מאוד מאוד חשוב בשביל לסייע למוח בקבלת החלטות, בניהול רגשות, בהבנה של המצב הנוכחי, והאם יש משהו האם המצב הזה הוא מיטבי, או שצריך לעשות איזשהו שינוי. למשל, במעבדה שלנו, אנחנו הראינו לאחרונה, שאחד המנגנונים שדרכם, באמת מיינדפולנס יכול להיות שמשפיע על שלומות ועל רווחה נפשית, זה הגברה ודיוק של המידע שמגיע מהגוף למוח, ותמיכה בעצם בגמישות של קבלת החלטות רגשיות, כלומר יכולת לקבל החלטות רגשיות בצורה הרבה יותר מיטבית. בואו רגע נראה סרט קצר, ממש 2 דקות, שמסביר בקצרה על המחקר הזה. מה זה כל המיינדפולנס הזה שכולם מדברים עליו, ואיך הוא משפיע על הגוף והמוח שלנו ועל בריאות נפשית? מיינדפולנס זה שם כולל לקבוצה של תרגולים מוחיים שהמקור שלהם במסורת הבודיסטית, והמטרה שלהם לסייע לנו להתמודד עם האתגרים של החיים. במחקר שערכנו, בדקנו את ההשפעה של סדנת מיינדפולנס בת 8 שבועות. חילקנו את משתתפי הניסוי לשתי קבוצות, כאלה שעברו את הסדנה וכאלה שלא עברו אותה. כולם הגיעו למעבדה לפני הסדנה ואחרי הסדנה וענו על שאלונים שבודקים רווחה נפשית. חיברנו אותם לגלאים שבודקים את העוררות הגופנית שלהם, למשל גלאים של קצב לב, כלומר אקג. אחר כך אימנו אותם על 2 אסטרטגיות לביסות רגשות. הראשונה, אסטרטגיית הערכה מחדש. באסטרטגיה הזאת הם התבקשו לנסות להתמודד עם סיטואציה שלילית בצורה שתאפשר להם לבסט את הרגשות. האסטרטגיה השנייה הייתה הסחה. כאן הם התבקשו לחשוב על משהו אחר ולהסיח את דעתם מהסיטואציה השלילית. במסגרת הניסוי שלנו, הראינו להם תמונות שמעוררות רגשות שליליים בעוצמות משתנות, וביקשנו מהם לבחור את האסטרטגיה הנכונה ביותר עבורם בכל פעם. מצאנו שרק אצל אלו שעברו את סדנת המיינדפולנס, השינויים בקצב הלב הצליחו לנבא איזו אסטרטגיה הם יבחרו. בנוסף מצאנו שככל שקצב הלב הבחין טוב יותר בין מצבים רגשיים שונים, כך אנשים דיווחו על רווחה נפשית גבוהה יותר. ממחקרים קודמים בתחום הפסיכולוגיה עולה שהיכולת של אדם לעבור מאסטרטגיה אחת לשנייה, בהתאם לסיטואציות המשתנות בחייו, היא המפתח לבריאות נפשית. בסדנת מיינדפולנס, אנשים מתאמנים על איך להפנות תשומת לב לחוויה הגופנית והמנטלית שלהם, והממצאים של המחקר מראים שסדנה כזאת יכולה להעצים את ההשפעה על קבלת החלטות רגשית ודרכי התמודדות בחיים. וזו כנראה אחת הסיבות שלתרגול מוחי כזה יש השפעות כל כך טובות על בריאות ורווחה נפשית של אנשים. מיומנויות של מיינדפולנס חשובות לרווחה נפשית, אבל הן צריכות להיות משולבות עם תשתיות רגשיות וחברתיות בריאות. אנחנו מגיבים לעולם דרך המערכת הרגשית שלנו, ואנחנו מתמודדים עם העולם ופותרים בעיות ומשנים את המציאות במידה רבה דרך מערכות היחסים שלנו עם אחרים ואחרות.
אנחנו באמת יודעים שחלק גדול מהרשת המוחית מוקדשת לתפקודים הרגשיים והחברתיים שלנו, לכן זה לא מפתיע שכדי לבנות רשת מוחית פריאה יותר, אנחנו צריכים להפעיל בצורה טובה את הרשתות החברתיות והרגשיות שלנו. אז בעצם יחד עם הטיפוח של רשתות הקשב, הטיפוח של רשתות השיטה והבקרה, והרשתות שאחראיות על המידע שמגיע מהגוף, אנחנו בעצם מצליחים להניע חלקים גדולים של הרשת המוחית. כל זה טוב ויפה, אבל כולנו יודעים שמיומנויות של נוכחות, גמישות, תשומת לב, ומיומנויות רגשיות וחברתיות, זה משהו שמאוד קשה לטפח. זה לא משהו שאפשר לעשות באינסטנט, בהכשרה קצרה של כמה עשרות שעות. אנחנו מדברים פה על הרגלים עמוקים שצריכים לשנות ולשפר, ובשביל זה צריך הרבה מאוד תמיכה חיצונית. כל מי שניסה או ניסתה לעשות שינוי משמעותי ברגלים בחיים שלה, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים הרבה מאוד תמיכה בשביל הדבר הזה. אז באמת אחרי הרבה מאוד שנים שאנחנו פועלים בבתי ספר עם תוכניות קצרות, כן, של 30 שעות של הכשרות, הבנו, כמו שרבים וטובים הבינו גם בארץ וגם בעולם, שכדי להביא איכויות שבאמת יכולות להשפיע באופן משמעותי, מתמשך ובר קיימה, גם על תלמידים וגם על מורים, אנחנו צריכים לעבוד בצורה רב-מערכתית, בצורה הוליסטית, בצורה שמתמשכת לאורך זמן, להשפיע ברמה של השפה, ברמה של שגרות, ברמה של הנהלה וברמה של צוות מוביל, ובאמת ככה להותיר חותם בבית הספר שכבר יהיה ברמה של DNA של בית הספר, ושהשינוי יגיע בעצם מבפנים, מהקרביים של בית הספר. לדבר הזה שבו אנחנו עושים שינויים גם בפרט, ברמת הפרט וגם ברמת הארגון, היום ברמה ככה, ברמה יותר הוליסטית ואינטגרטיבית, קוראים היום בית ספר שלם או בשפה המקצועית, whole school approach. וכשאנחנו עובדים בגישה כזאת, אנחנו מאמינים שאפשר לייצר פיגומים ועוגנים שבעצם יאפשרו כל הזמן התקדמות צעד צעד, כן, גם ברמה האישית וגם ברמה הארגונית, ולא, וימנעו איזושהי חזרה לאט לאט איתית לקו ההתחלה. בקו ההתחלה נמצאים האוטומטים והרגלים הישנים שלנו, של הפרטים ושל הארגון, כן, כישוב. אז בואו ננסה קצת להבין יותר טוב למה אנחנו מתכוונים בתוכנית בית ספר שלי. עמוס, הייתי שמחה אם עכשיו אתה ככה תוכל להציג את הרמות השונות של בית ספר שלם, וגם ככה מה המטרות שמנסים להשיג ברמות השונות. כן, כן, בשמחה. בעצם כשאנחנו מגיעים לבית ספר, אנחנו עובדים קודם כל ברמה הבסיסית ביותר שהיא רמת הפרט. אנחנו מעבירים את המורים תהליך שבו הם גם לומדים מה זה מיינדפולנס, אנחנו לומדים איך המוח האנושי עובד, אבל החשוב יותר, הם לומדים איך לתרגל את זה בעצמם, גם כאנשים וגם כאנשי מקצוע, גם כמורים. אנחנו באמת רואים שמורים מדווחים על זה שהם מרגישים יותר טוב, ישנים יותר טוב, אפילו מערכות היחסים שלהם בתוך הבית יותר טובים ברמה האישית, וגם מרגישים שמערכות היחסים שלהם בינם בין עצמם כקולגות, וגם התלמידים, וגם היצירתיות, והרבה דברים שאנחנו יודעים שמיינדפולנס עוזר להם, הולכים ומשתפרים. אז הרמה הראשונה, רמת הפרט, תרגול של מיינדפולנס לי כאדם וכמורה. הרמה השנייה, אנחנו יודעים שאגב, הרמה הראשונה היא לא פשוטה, לא פשוט לנו לתרגל מיינדפולנס, לא פשוט לנו לפגוש את האוטומטים שלנו, כי אנחנו כבר אולי נדבר על זה בהמשך טיפה יותר. הרמה השנייה היא בדיוק הרמה שיכולה לעזור לרמה הראשונה. הרמה השנייה היא הרמה של הצוות המוביל. אנחנו בעצם מכשירים בתוך בית ספר צוות מוביל שכולל את המנהל, את היועצת, וכמה מורים שמאוד התחברו לעניין, ומרגישים שככה הדבר הזה, הם רוצים לקדם אותו בתוך בית ספר, ויש להם את הפוזיציה הארגונית, וגם את היכולות האישיות לעשות את זה. ואנחנו נותנים להם הכשרה נוספת, של קורס נקרא קורס מנהיגות קשובה, והם בעצם ראש החץ של התהליך בתוך בית ספר, והם הופכים את התוכנית מרמה אישית לרמה ארגונית. הם בעצם ראש החץ שלוקח אותנו לשלב השלישי, לרמה השלישית, שהיא הרמה הארגונית. שבה היינו רוצים לראות שבית ספר עובר תהליך לא רק הפרטים בתוכו, אלא אנחנו קוראים לזה הארגון כישות. שהישות עצמה כארגון עוברת תהליך, וזה בא לידי ביטוי בישיבות צוות, ישיבות פדגוגיות,
זה יכול לבוא לידי ביטוי אפילו בעיה של הקירות בתוך בית ספר, איך נראה טיול שנתי, איך נראית הערכה, מה קורה עם חזון בית ספר, הרבה מאוד דברים שקשורים לרמה הארגונית, והדבר הזה בתורו עוזר מאוד לרמת הפרט. כמו שנאווה הסבירה מקודם, כשהארגון עצמו תומך בתהליכים של הפרטים, נוצרים עוגנים ופיגומים כאלה, שעוזרים לי ברמת הפרט לתרגל ולעבור שינוי הרבה יותר עמוק ובר קיימה בעצמי, גם כמורה וגם כאדם בעולם. תודה, עמוס. ובאמת, כיוון שהזמן שלנו מאוד מאוד קצר ולא נוכל לדבר על כל הרמות האלה, אנחנו נתמקד עכשיו בדקות הבאות ברמה יותר, שקשורה יותר לרמת הארגון ולרמת העבודה עם האנשים בתוך הארגון שבאמת יכולים להשפיע על התהליכים הארגוניים. תמר, אנחנו ככה נצרף אותך עכשיו לשיחה, ומאוד מאוד נשמח אם תוכלי לתת לנו איזשהו דוגמה או שתיים לתהליכים שיכולים להתרחש ברמת הארגון, שיכולים באמת ככה להשפיע לאורך זמן ולייצר באמת את העוגנים שאנחנו מדברים עליהם של שינוי ברמת הארגון. דוגמה אחת לעבודה שאנחנו עושים עם בתי הספר ברמה המערכתית, היא בעצם תולדה או ביטוי להתייחסות הפרקטלית שלנו בעבודה. זאת אומרת שמה שאנחנו עושים ברמת האדם, אנחנו עושים גם ברמת הארגון, כשמתבוננים על הארגון כישות, ממש ישות שלמה בפני עצמה. כמו שבאדם אנחנו רוצים לפתח מודעות עצמית ומכוונות עצמית, ואנחנו רוצים שהוא יבחר מתוך עירות ומתוך התבוננות clear, בהירה במה שקורה, אנחנו רוצים את אותו דבר לעשות בארגון, ואיך אנחנו עושים את זה. ניקח לדוגמה את הנושא של שגרות וסדירויות. כולנו יודעים שכשרוצים לעשות שינוי בבית ספר, הדרך אחת הדרכים הטובות ביותר היא לשנות את השגרות ואת הסדירויות. שזה בעצם יישא את האופי או את הערכים של אותו שינוי שאנחנו רוצים להביא איתנו. ובאמת זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מבקשים, יש לנו מין תהליך כזה מאוד נחמד שאנחנו עושים המורים, גם עם טכנולוגיה מאוד מיוחדת ועם פרקטיקות מאוד יפות שאחרי זה הם לוקחים לחדר המורים, ואנחנו שואלים אותם את השאלה המאוד פשוטה, מה המגדלור שלכם? מה שניים, שלושה ערכים הכי משמעותיים שאתם רוצים לקדם עכשיו, השנה, בשנים הקרובות? והם בוחרים את המגדלור, ואז אנחנו אומרים להם עכשיו משימה אחרת לגמרי, תרשמו את כל הסדירויות והשגרות שיש לכם בבית ספר, אולי לא כל עשר, והם באמת מכינים רשימה. ועכשיו אנחנו מבקשים להסתכל על כל אחת ואחת מהסדירויות הללו, ולשאול את השאלה, קודם כל, איך היא נולדה? מאיפה היא צצה? האם זה הרגל משנים? האם זאת מסורת? האם הייתה איזושהי מנהלת שהיה לנו רק חשוב לקדם משהו, והיא הביאה אותה אל העולם? מה נמצא שם? הדבר השני, מה הסדירות הזאת באה לשרת? מה התרומה שהיא אמורה להביא איתה? ועכשיו, בואו נסתכל באותה סדירות, לאור אותו מגדלור שהרגע בנינו, ונשאל, האם זה עדיין משרת? את אותם ערכים שהם עכשיו הכי חמים ורלוונטיים עבורנו לשנים הקרובות בבית ספר, האם זה מקדם אותם? אם כן, יופי, אפשר לדייק משהו בסדירות הזאת, אפשר להוסיף משהו כדי שתהיה עוד יותר מתאימה, ותכף אני אתן דוגמה, או אולי היא לא משרתת, ואז אפשר לוותר עליה, ואולי אפשר להביא סדירות אחרת במקומה. אני אתן דוגמה מאחד מבתי הספר, יש להם בבוקר תהליך שפורים לו בוקר טוב, זה מין שיחת בוקר כזאת שהמורה מנהלת עם הכיתה, באופן פרונטלי, והילדים מספרים מה עבר עליהם הבוקר, או מה עבר השבוע, או משהו נחמד שהיה להם. ואז הם אמרו, ניקח את הסדירות הזאת באותו מבחן סדירויות שהם עשו, ונספיק אותה בערך חדש שאנחנו עכשיו ככה רוצים לטפח בעקבות זה שאנחנו בתוכנית, וזה ערך של התבוננות פנימה, התכוונות, מכוונות עצמית, מודעות עצמית, ובאמת שינינו את הסדירות הזאת, ורגע לפני שהם מתחילים בשיתוף, קודם כל הם עושים, הם שמים יד ככה על הלב ויד על הבטן, ומתאגנים בנשימות, ושואלים את עצמם, איך אני מרגיש עכשיו, מה התחושות שיש בי, איזה רגשות עולים בי, מה מזג האוויר הפנימי, אנחנו עובדים דימויים, ואחרי שהם עושים ככה התבוננות פנימה בכלים שאנחנו מלמדים אותם להשתמש בהם, הם משתפים לא בפרונטלי, אלא בזוגות, הם מתבוננים אחד לשני בעיניים ומקשיבים, ואומרים להם, תקשיב עכשיו בעיניים טובות אחד לשני, ופשוט שואלים, איך המרגש הבוקר? כזאת דוגמה קטנה
שהם אומרים, זה טרנספורמטיבי, זה משהו, זה עולם אחר. פתאום הילדים הסתכלו אחד לשני בעיניים, ושאלו באמת, באמת, איך אתה מרגיש שם, והם גם ידעו לענות, כי הרגע הם בדקו את זה בכלים מאוד מאוד מדויקים. אז זו דוגמה אחת לסדירות, שאפילו לא המצאנו סדירות חדשה, יש בתי ספר שאליהם בכלל סדירות של התחלת יום, אז הוספנו להם את זה, אבל במקרה הזה זה סדירות שהיא קיימת, אבל היא לא הייתה מדויקת, או היא לא הייתה בבחירה הנכונה של הערכים שמאוד מאוד חשוב להם לקדם, בצורה שהיא בהלימה הכי גבוהה שאפשר לעשות. תודה, תמר. עכשיו אנחנו גם יודעים שלשפה יש משמעות, כשאנחנו רוצים בעצם לעשות שינויים בארגון, אז גם להכנסה של שפה יכולה להיות השפעה, אנחנו יודעים ששפה משפיעה לתודעה, כן? יכולה להיות השפעה גם ברמה ארגונית כללית יותר, ואנחנו באמת בתוכניות הול סקול, באמת גם יש מקום לשים לב לשפה שמוטמעת בתוך בית הספר. תמר, תוכלי לתת לנו כמה דוגמאות לשפה, לכמה שימושים בשפה שאפשר לעשות, ואיך הדבר הזה באמת יכול להשפיע ממש על התנהלות בתוך בית הספר? השפה היא כמובן משקפת שני דברים, היא משקפת את המיומנויות שאנחנו משתמשים בהן, כמו הצירה, כמו שהייה, כמו תשומת לב לרגשות, תשומת לב למחשבות. והדבר השני שהיא משקפת זה את הגישה, באיזו גישה אני עושה את הפעולות האלה. והכנו, בתי ספר הרבה יותר נוח להם לעבוד עם סמלים ועם אייקונים, ואכן הכנו אייקונים שכאלה שנמצאים גם בכיתות וגם בחדר המנהלת, וברגעים מסוימים, ברגעים הנכונים, המתאימים, שהאנשים שנמצאים שם רואים לנכון, הם יכולים פתאום ככה לשלוף אייקון שכזה. ושהוא בעצם מזמין את האנשים לתרגל עכשיו בסיטואציה הנוכחית, בשידור חי, על שדה הפעולה של החיים, או בשדה הפעולה של החיים, לתרגל את אותה מיומנות או את אותה גישה. כולנו יודעים שהתרגול הבלתי פורמלי, התרגול בשדה הפעולה של החיים, הוא בעצם תרגול שהוא נורא נורא משמעותי, כי הוא הופך בעצם את הדבר, את השפה ואת את הגישה, את המיומנויות, לחלק מהחיים היומיומיים שלנו, לא איזה דיבור תיאורטי. ובאמת, הצוותים מאוד מתחברים לזה, כשמדברים איתם על השדה שלהם. דוגמה קטנה, מנהל קיבל, זו סיטואציה שקורית הרבה מאוד בבתי ספר, קיבל איזושהי גזרה מאחת המפקחות, כל המורים שמעו על זה, הייתה ישיבת הנהלה, וכולם סערו וגעשו ונכנסו, והייתה מין כזאת התלהמות כזאת, ואחד חימם את השני, והכל. ואז המנהל פשוט שלף את האייקון של העצירה, ואמר, בואו רגע, בואו נעצור שנייה. ועשה איתם תרגיל מאוד מאוד פשוט של התאגנות, שהוא למד ותרגל אצלנו איך עושים את זה, וכמובן שכל המשטאפים בתוך הצוות המוביל, סחפו גם את אלה שהם פחות משטאפים אולי, והם עשו רגע תרגיל של התאגנות, התאגנות בגוף, מה שעוזר רגע לרדת קומה, מהמחשבות והכעס וכל מה שהולך שם, לרדת רגע קומה אחת לגוף. וכמו מכונית שהיא ככה מאוד מאוד חמה וצריך לחבוט אותה ולחכות שהיא תתקרר, זה בדיוק מה שקרה. רגע אחד הרגשות ככה הצטננו, נרגעו, אנשים קצת חזרו לעצמם, ועכשיו אפשר היה להתחיל את הטיון בצורה שהיא הרבה יותר, נגיד קרה במובן החיובי של זה, כן? יותר נינוחה, מתבוננת, בואו נראה מה הייתה הגזרה, מה המשמעות שלה, מה זה מעורר בנו, אבל מה קיים בנו, לא אנחנו בתוך כל הכעס הזה, אלא רגע אחד להתבונן, איזה רגשות עלו פה, ועכשיו, איזה הזדמנויות, איזה דרכי התמודדות אפשריות, בעצם נוצר תהליך שהוא הרבה יותר נינוח ומושכל, אפשר להגיד. זו דוגמה אחת, ודוגמה שנייה, מי שעוסק בחינוך מכיר את הסיטואציה שקוראים איזו ישיבה פדגוגית, יושבים ומדברים על תלמידים, מה קורה אצלם, בתי ספר פחות משוכללים, אז מה הציונים שלהם, ואיך ההתנהגות שלהם, ומה אנחנו מגיבים להם, ובתי ספר שהם יותר, אז יש התבוננות יותר שלמותית בילד, מי הוא ומה הוא ומה עובר עליו, והכנסנו לשיבות הפדגוגיות הסטנדרטיות האלה, שני אלמנטים. אלמנט אחד, בתחילת הישיבה דווקא היועץ, לא דווקא המנהל, מישהו מצוות מוביל, מניח למשל את האייקון הזה על השולחן, ונזכרים רגע אחד במה שלמדנו בקורס, על גישה מקבלת ופתוחה. אפילו אפשר לעשות ככה, הם עושים איזושהי תנועה כזאת
עם הידיים, כי לפעמים התנועה היא משדרת משהו ללב, כן? רק מתוך התנועה הזאת רגע אחד. והדבר השני, זה שהם עשו מין רגע כזה, שבו הם עצמו עיניים והזמינו את הילד, וניסו לראות אותו ככה בעיני רוחם, ושאלו אותו, כל אחד בתוך ליבו, כן? מה אתה מבקש ממני? ומה אתה זקוק? מה יכול לעזור לך? ושארו עם זה ככה כמה דקות, עם המחשבה הזאת, עם מלך הנפש הזה, ומתוך זה התחילו את השיחה על אותו ילד. אז אלה שתי דוגמאות, כן, לשפה, גישה מקבלת ופתוחה, בגינרס מיינד, לפעמים יגידו, בואו נסתכל עכשיו על הסיטואציה או על האתגר הזה בבגינרס מיינד, כאילו פעם ראשונה שאנחנו פוגשים את האתגר הזה. הם לוקחים ומשתמשים בכל מיני מיומנויות ומושגים שלמדנו בתוך המהלך, בתוך היום-יום שלהם. אותו הדבר בדיוק גם בכיתה. גם בכיתה אפשר להגיד, עכשיו אנחנו עושים תרגיל בזוגות, בואו רק נשים לב, אני מדביקה את זה עם סטיק לכללות, ואומרת, בואו רק נשים לב בשיחה עכשיו בזוגות, שאנחנו בגישה מקבלת ופתוחה. ואיך זה מרגיש אחרי זה לי להיות בגישה כזאת? איך הרגשתי כשהשני היה בגישה כזאת? זה אולי הדוגמאות שלי. תודה, תמר. עמוס, אולי אנחנו באמת נוכל עכשיו לטעום מתרגול שאפשר לעשות בתחילה של ישיבות צוות או ישיבות פדגוגיות, שבאמת ככה ההכנסה השגרתית שלו כשגרה יכולה באמת לתחזק את ההכנסה באמת של אלמנטים של נוכחות קשובה ושל תשומת לב וכולי. בבית הספר. תוכל להוביל אותנו באיזשהו תרגול קצר, בבקשה? כן, אז בשמחה. אז בואו ככה באמת לקראת סיום של המפגש שלנו, נעשה איזשהו תרגול קטן, שאנחנו מלמדים גם מורים לעשות אותו בתחילת ישיבה, או בתחילת איזשהו אירוע שיש להם ביחד, שהם נמצאים כולם ביחד, אז לעשות איזושהי יצירה איכותית, ולהיות מוכנים באמת למפגש הזה, בין אם צריכים עכשיו לבנות מה שקשור לארגון של בית ספר, או לעשות ישיבה פדגוגית שבה הם מדברים תלמידים של בית ספר, אז בואו נתרגל את זה ביחד לרגע כמה דקות, ככה מי שרוצה או רוצה, ואז נסביר איך זה קשור ליום יום של בית ספר. אז התרגול הזה נקרא תרגול התכוונות, תרגול התכוונות בשלושה צעדים. מה שאנחנו בעצם נעשה, שנתרגל בערך 4-5 דקות, והתרגול הזה שלושה חלקים. חלק ראשון, זה חלק שמדבר על העבר. אני בעצם נזכר בכל מה שהיה לי עד הרגע הזה, כן? מה שעברתי במהלך היום שלי, והרבה פעמים זה עוזר לנו ככה להניח את זה קצת בצד. התרגול, החלק השני בתרגול, הוא חלק של ההווה. אנחנו בעצם מאגנים את הקשב בתשומת הלב בהווה, וזה אומר בגוף, בתחושות של הגוף. ובחושים באופן כללי. והחלק השלישי, אנחנו מביאים איזושהי התכוונות למה שעומד לקרות. שוב, אם זה ישיבה, או איזשהו אפילו יכול להיות איזשהו שיעור, כל מה שקורה בבית ספר, ואפילו גם מחוץ לבית ספר. ופה חשוב להגיד איזושהי, לחדד איזושהי נקודה, גם אנחנו מדברים את הרבה בתוכנית, על ההבדל בין התכוונות לבין ציפייה. אנחנו הרבה פעמים מתבלבלים בזה. התכוונות זה משהו שקשור לתהליך. התכוונות זה משהו שאני מביא, כן, איזושהי איכות שיש בתוכי, לתכונה שהייתי רוצה לטפח בתוכי, או להביא אותה לישיבה הפדגוגית הזאת, או לשיעור שאני עומד להעביר. זה יכול להיות, נגיד, סקרנות, זה יכול להיות פתיחות, זה יכול להיות הקשבה, זה יכול להיות נוכחות, זה יכול להיות הרבה איכויות שכבר קיימת בתוכי שאני רוצה לטפח אותן. אני מביא התכוונות לשם. וזה בניגוד לציפייה, כן? ציפייה זה מה אני מצפה שיקרה. מה אחרים יעשו, אפילו איך אני מצפה שאני יהיה, כן? ההבדל להביא התכוונות להיות, למשל, קשוב יותר, אני יכול להביא לזה התכוונות, אבל יכול מאוד להיות שיהיו הרבה השכות דעת, או שיהיה בפנים איזו שערה פנימית שלא תאפשר להיות קשוב. בסדר? אז אם אני מביא התכוונות להיות קשוב, זה רק לתהליך. אם אני מביא ציפייה להיות קשוב, אז אני מודד, אז הייתי או לא הייתי, או מישהו אחר היה קשוב, או מה קרה, וכשאנחנו מביאים את מרב הקשב לציפייה ולא לכוונה, זה הרבה נוצר לחץ, כן, סביב האם זה יקרה או לא יקרה, או איך זה יקרה, וזה הרבה פעמים מרחיק אותנו מהכוונה, ולא מאפשר לנו להיות נוכחים עם מה שאנחנו עושים. אנחנו רוצים באמת להביא כוונה לשם, פחות בשדה הציפייה, יותר בשדה הכוונה.
אז מי שרוצה או רוצה, אני מזמין אתכם ככה להצטרף אלינו לתרגול קצר, כמו שאמרתי, 4-5 דקות, שנתרגל הבאה של התכוונות לרגע הזה. אז מי שזה מתאים לה, מתאים לו, אפשר ככה למצוא תנוחה שתומכת בתרגול, הגוף ככה יכול לשבת בנינוחות על הכיסא, הראש זקוף מעל הכתפיים, אפשר ככה לדמיין איזה חוט שמושך את קודקוד הראש, וטיפה גורם לגף להיות זקוף, לסנטר, טיפה להיות מוכנס פנימה, ואם זה מתאים וזה ממש לא חובה, אפשר לעצום עיניים. כן, עצימת העיניים מאשרת לנו ככה להכניס יותר עצומת הלב פנימה. אבל מי שלא רוצה וזה לא מתאים לה, אפשר להשאיר עיניים מעט פקוחות, למצוא איזו נקודה, ככה, ברצפה או על הקיר, ולברות בה, ועדיין להקשיב להנחיות, להתמסר לתרגול. אז ככה, עם הכניסה פנימה, אני מזמין אותנו להיזכר ברגע שבו קמנו הבוקר. מה שהבוקר הזה? פשוט להיזכר, אפילו ברגע שלפני שפקחנו עיניים, אם זה נגיש לנו כרגע, המגע של הסדין והשמיכה, ואפילו מה הייתה המחשבה הראשונה הבוקר. אנחנו לא שופטים, אנחנו לא מספרים סיפור, מנתחים, אנחנו רק שמים לב מה היה שם. ואז פקחנו עיניים, אפשר אולי להיזכר מה ראינו, חדר, אולי כבר פגשנו מישהו שישן אותנו במיטה, אולי אנחנו לבד, רק להיזכר בבוקר הזה ספציפית של היום. ועד הטקס של הבוקר, אולי שירותים, צחצוח שיניים, מקלחת, מה שהיה שם, רק להיזכר בזה. מה היה, מה ראיתי, מה שמעתי, אולי גם מה חשבתי או מה הרגשתי. לא צריך לעשות שום דבר ולא למתח, רק להיזכר. ואז ככה היום המשיך, אפשר להיזכר מה היה בבית, אולי אם יצאתי מהבית, אז מה היה שם, נשארתי בבית. ככה כמה אירועים קטנים, שיזכירו לי שעשיתי איזשהו מהלך מרגע שקמתי ועד עכשיו. ועכשיו ככה, אחרי שככה נזכרנו ביום שהיה, אפשר להיזכר שהתחלנו להקשיב להרצאה הזאת, לשיחה הזאת. ככה נאווה דיברה ותמר דיברה ודיברנו כל מיני דברים של תיאוריה, ועכשיו אנחנו פה. יושבים. בואו נשים לב, ככה בחלק השני של התרגול, לעובדה הפשוטה שאנחנו יושבים פה על כיסא. ומה קורה עכשיו? אפשר לשים לב שהרגליים אולי נוגעות בקרקע, ישבה נוגע במושב, התחושה של הגב נוגע במשענת, רק לשים לזה לב, לא צריך לעשות שום דבר. אולי יש צלילים בחדר או מחוץ לחדר. בתוך הגוף הזה שיושב, אפשר גם לשים לב שהגוף נושם. לשים לזה לב. אין צורך לעשות דבר. אוויר נכנס ויוצא מהגוף באופן טבעי. אפשר גם לשים לב שמדי פעם מגיעה איזו מחשבה, אולי איזו תחושה, אולי איזו צליל שמושכת את הקשב אליו, וככה גונב אותו מהנשימה. אפשר בעדינות וברכות, בלי שיפוטיות, להחזיר את הקשב בחזרה לנשימה. התנועה של הנשימה בגוף.
הקשב נודד, נחזיר אותו בחזרה להווה, לגוף, לנשימה. יופי. ועכשיו בין אם מצאנו בפנים שקט ויציבות, בין אם יש שם איזושהי שערה, אנחנו מתוך הנוכחות עם מה שיש, כפי שהוא. אנחנו רגע שואלים עצמנו, מה הכוונה, מה ההתכוונות שלי כרגע? כן, איזו תכונה, איזו איכות הייתי רוצה או רוצה לטפח בעצמי כרגע. בשביל היום הזה, או הערב הזה, או בשביל המשך. מה האיכות שתהיטיב עכשיו איתי ועם אחרים? לא מה הציפייה שלי שיקרה, אלא מה הייתי רוצה שאני אביא מתוכי אל הרגעים הבאים. לשאול את השאלה ולתת לה להדהד ככה בתוך התודעה ולראות מה עולה. עכשיו, בין אם מגיע איזשהו משהו, תשובה מאוד ברורה, בין אם יש איזה משהו מאורפל, איזו תחושה, ובין אם לא הגיע. זה גם בסדר. אז ככה, נגיד לעצמנו תודה שעשינו את העצירה הזאת, וחידדנו את הכוונה שלנו. ניקח עוד כמה נשימות. כשזה מרגיש מתאים ונוח, אפשר לפקוח עיניים, לחזור לשיחה שלנו. אני ככה מקווה שמצאתם את התרגול הזה מועיל באיזשהו אופן, ואני מזמין אתכם ככה לדמיין איך נראית ישיבת צוות של מורים שפותחים ככה את התרגול, פותחים ככה את הישיבה, סליחה, עם תרגול כזה. תחשבו שמגיעים מיום שלם, יום לא פשוט הרבה פעמים, שאולי הייתה שערה בכיתה, ואולי היה איזה ויכוח עם קולגה, כן? ועכשיו אני צריך לדון בתלמיד, נגיד ישיבה פדגוגית, ממש לדון בקרביים שלו, אפילו אולי לחרוץ את גורלו. ואני מגיע עם כל הסערה הזאת, ואני לפעמים לא יודע, כן, מה מפעיל אותי עכשיו, כשאני בא לדבר על מישהו אחר, על התלמיד הזה, או על הנושא הזה שהישיבה עוסקת בו. אז עצירה כזאת משמעותית, בתחילה של ישיבה, יכולה ממש לסנכרן את המורים ביחד, להפוך אותנו לגוף שעובד הרבה יותר טוב ביחד, ובעיקר להשאיר את המטענים האלה שבאנו איתם מחוץ לחדר, או לפחות לתת להם להשפיע פחות, זאת אומרת, הסערה עדיין אולי תהיה שם, אבל אני יותר מודע לה, ולכן אני יכולה פחות להשפיע על האוטומטים שלי, שאולי יביאו כעס או פחד או שחיקה לתוך הישיבה, ובעצם יגרמו לי לקבל החלטות פחות מיטיבות לעצמי, לאחרים ולבית ספר כארגון. זה ככה, מין איזה תאימונת ואיזושהי הבנה איך תרגול כזה יכול מאוד מאוד להשפיע על ההתנהלות של כל בית ספר, וראיתם, זה לוקח 4-5 דקות מתוך הישיבה, והניסיון מראה וגם עדויות מבתי הספר מראים שזה עושה שינוי מאוד מאוד דרמטי ומשמעותי. תודה עמוס, גם על התרגול וגם על ההסבר. לסיום, הייתי רוצה לשאול אותך אם אתה יכול לשתף באיזשהו, אולי שני אתגרים, שאתה מרגיש שכרגע צריך להתמודד איתם באמת בשביל להתקדם עם הגישה הזאת של בית ספר שלם, ואיפה המקומות שבאמת צריך לתת אליהם את הדעת ולחשוב איך מפתחים אותם וממשיכים הלאה. אוקיי, אז כן, אז יש באמת, אנחנו עושים פה משהו שהוא מביא הרבה מאוד אתגרים לתוך המערכת. צריך להגיד שבכלל עשייה של מיינדפולנס ולמידה חברתית רגשית, בהרבה מובנים זה משהו מאוד נוגד אינטואיציה של המערכת. ככה תוך כל האתגרים שאנחנו מתמודדים איתם, אני ככה אבחר שניים בשתי רמות שדיברנו עליהם, בשתיים מתוך שלוש הרמות שדיברנו עליהם. קודם כל ברמת הפרט צריך להגיד, בלי קשר אפילו למערכת החינוך ולבית ספר. אנחנו, וכל מי שמתרגל מיינדפולנס יודע את זה מעצמו, לא צריך כן, להאמין לי, צריך לתרגל רק ולשים לב. יש אתגר עקרוני בסיסי מאוד, בלעצור,
עצם העצירה שכשאדם בא לתרגל מיינדפולנס, ואנחנו בעצם, מי שמתרגל יודע שאנחנו רוב היום בורחים ממה שלא נעים לנו, ממה שאנחנו רוצים שיהיה לנו פחות בחיים, ורודפים אחרי מה שנעים לנו ומה שאנחנו רוצים שיהיה יותר בחיים, והמרדף הזה והבריחה הזאת מאוד מנהלים אותנו. ובמיינדפולנס אנחנו פשוט עושים עצירה. והעצירה הזאת בפני עצמה היא כבר לא פשוטה. כי פתאום עולה, כן, כל מה שמפריע לנו, והרבה מהדפוסים שאנחנו לא אוהבים בנו. אז ככה, ברמת הפרט, קודם כל, יש כבר אתגר גדול, לעשות עצירה משמעותית, ועוד אחרי זה לקבל ולהכיל את כל מה ש, את כל מה שככה עולה אצלי. אז אנחנו רואים, זה כבר אתגר ראשון. אנחנו רואים שכבר, בלהציג מה זה מיינדפולנס, ולתרגל אותו, כבר עולות הרבה התנגדויות, ושמחתנו, יש לנו לא מעט כלים, גם דרך חקר המוח, וגם דרך למידה שפיתחנו בשנים האחרונות, שמאפשרת לנו להביא את זה ולהנגיש את זה למגוון אוכלוסיות רחבות, שאגב בדרך כלל מודרות מהשיח הזה בחברה הישראלית, בין אם זה דתיים, או ערבים, או עולים חדשים, להביא את זה במגוון צורות, ככה אנשים עוסקים לפתוח את הלב ולפתוח את האוזניים, באמת לתת צ'אנס לתהליך הזה, כי לפעמים לוקח זמן שהפירות מגיעים, ואני מבין למה העצירה הזאת שהרבה פעמים, כמו שאמרתי, היא לא נעימה, טובה לי. אתגר נוסף שיש, זה ברמת הארגון. המערכת, לצערנו, לא ממש בנויה לעבוד עם מה שאנחנו קוראים לו ה-soft skills, הכישורים הרכים. המערכת עדיין מאוד מאוד מכוונת. אגב, יש בזה שיפור שהולך וקורה עם השנים, אבל הוא עדיין יחסית קטן. המערכת עדיין מאוד מכוונת לעבוד עם מדדים קשיחים, בעיקר של ציונים, של גיוס לצבא, של נשירה, מדדים כאלה, שבעצם מכווינים את המערכת לעבוד באופן מסוים. ואנחנו ככה מבקשים לעשות בתוך בית ספר עבודה שיותר רכה, של למידה חברתית רגשית, של מיינדפולנס. אז בתוך המערכת אין לדבר הזה תקנים, אין לזה שגרות שתומכות בזה. אנחנו בעצם כתוכנית צריכים לאלתר כל הזמן עם השגרות הקיימות, ולהגדיר מחדש כל מיני תפקידים, ושעות תקן, וכל מיני דברים כאלה, השתלמויות וגמולים, ולעשות איזשהם מניפולציות ואיתורים, כדי להביא כישורים רכים כאלה, בתוך המבנה של המערכת כמו שהוא היום, שלא כך תומך בזה. אני חייב להגיד אבל במאמר מוסגר, האנשים בתוך המערכת, ממש מהאנשים הכי בכירים בזאת החינוך שאנחנו עובדים איתם, ועד האחרון המורים והתלמידים, כולם מבינים את החשיבות של זה, אפילו ארגונים כמו ה-OECD וארגונים מאוד גדולים, מבינים את החשיבות, אבל עדיין המבנה הארגוני לא כך תומך בה, וגם על זה אנחנו פועלים לשנות, אבל מה שנקרא, ייקח עוד קצת זמן, אנחנו מקווים שגם שם נראה שינוי, כי זה מה שיאפשר עבודה הרבה הרבה יותר חלקה של תוכניות, כמו התוכנית שלנו. תודה רבה, עמוס, ושוב פעם תודה לתמר, ואנחנו נסיים בציטוט מתוך הד החינוך, מאמר שדוקטור אורן ארגז ואני כתבנו לפני כמה שנים. מנקודת מבט חינוכית, מיינדפולנס הוא מעבדה שבה לומד האדם לא להפריע לעצמו. הוא מלמד את עצמו שיעור בקשב. בשיעור הזה הוא גם התלמיד הסורר, גם המורה החומל וגם חומר הלימוד שעשוי מחוויותיו מרגע לרגע. כמה מעניין ששלושתם יכולים לדור במוח אחד. ובהקשר של בית ספר שלם, נגיד, כמה מעניין שבעצם אפשר לקחת את אותו דבר שאמרנו כרגע לתלמיד, ולקחת את זה למורמת המורה, ולקחת את זה לרמת הצוות והנהלה, צוות המוביל והנהלה, ולקחת את זה לרמת הארגון כישור. בעצם, בכל אחד מהרמות האלה, כמו באיזשהו מבנה פרקטלי, אנחנו יכולים לעשות עבודה, וביחד הדברים תומכים אחד בשני, ומאפשרים לדברים לחלחל לעומק, ובאמת לייצר שינוי ארוך טווח ובר קיימא. תודה רבה שהייתם איתנו, ואני מקווה שזה היה לכם מועיל. להתראות.